איבדתי את הצפון, כתבה ריקי זקן. איבדתי את הצפון בדרך לגליל. אוי, איזה תרגיל, איזה תרגיל, אני לא רגיל. איבדתי את הדרום בדרך לנגב. אוי, איזה ערב, איזה ערב, בדרך לנגב. איבדתי את המזרח בדרך לזריחה. השמש פרחה, קרניים שלך, השמש חיכה, חכה. איבדתי את המערב בדרך לשקיעה. והשמש לא חזרה, רק לילה טוב אמרה.